הידבר משה לראשי המטות. איש כידור נדר לשם. אוי שווה שבועה לאסור איסר הנפשו, לא יחל דברו שנדר נדר. הוא נשבע שבועה, לא יחל דברו, לא יחלל את דברו, אלא ככל היוצא מפיו, בין מ-12 ועד מ-11, אם יודעים לשם מי נדרו, הנדר נדר. מופלא סמוך לאיש. ולמה דווקא בזה? כי תורה רוצה ללמד מתחילתו של האדם מה זה דיבור, מה זה מילה, איזה חשיבות נראה אם ירצה שם. איזה חשיבות יש לכל מילה ומילה. ודעו לכם, איש כידור נדר או איש שווה שבועה, הגמרא אומרת במסכת שבת, חס ושלום, בניו של אדם מתים כשהם בעוון נדרים. מה מסכת שבת? בעוון נדרים. בניו של אדם מתים כשהם קטנים. בעוון נדרים, בעוון נדרים, אשתו של אדם מתה. נזהר לא לנדור אצל אנשי תורה, אין בכלל דיבור כאלה. שאחד שבר לשני, איש לא טייפ ולא החזיר, ולבא לו כסף ולא... אני נשבע! אני נשבע לך יותר, אני לא מלווה לך אף פעם. שבר לו את הטייפ. אני נדר נדר. אף פעם אני כבר לא אתן לך, לא אשאיל לך. בבתים של יראי שמיים אין מילים כאלה בכלל. אתם יכולים להסתובב 70-80 שנה, אורך ימים, אין אפילו פעם אחת לשון נדר, לשון שבועה. חמור מאוד. בעוון נדרים בניו של אדם מתים כשהם קטנים, אשתו של אדם מתה, לא לנדור. אפילו צריך מצווה. אומר אצלנו הגבאי, מבור שייתן בלי נדר, חי, במים חי, מבור שייתן בלי נדר. עכשיו רבותיי תשמעו מילה נפלאה של הבן איש חי. בן איש חי אומר על המילים לא יחל דברו, אל תתחיל מיד לדבר, אתה בא, אני אדבר תכף, תשקול מותר את זה לדבר, אסור את זה, כדאי לדבר. לא יחל דברו, מלשון התחלה, לא יחל דברו,
אל תתחיל לדבר. קודם שב, תתבונן, תחשוב, אם כדאי להגיד. למה זה דומה? לחץ. אתה זורק חץ. זרקת, זה אף וזה יכול להרוג. תחזיק. כל זמן שלא שילחת את החץ, אתה יכול להחזיר אותו. שלחת אותו, הוא הורג. זרקת מילים, אתה לא יודע איפה זה יגיע. לא יחל דברו, אל תתחיל מיד לדבר, רק אחרי מחשבה, התבוננות, ואז אם תחליט לדבר, דבר. אבל אם דיברת והיה אסור לדבר, הפסדת. זה הבן איש חי. עכשיו אני אומר לכם, לא בשם הבן איש חי, מילה אחרת, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. אחים יקרים, כמה שאדם ישמור את המילים שלו, כמה שאדם לא יחלל את דברו, אז הוא יוכל, יהיה לו כך לברך. למה בבא סאלי ברך אנשים חולים, אמר למישהו תקום קם, תהיה בריא קם, אישה קרה תוך שנה תלדי ילדה. איך הוא זכה לזה? לא יחל דברו, שימו לב, לא יחל דברו, אם הוא לא יחלל את דברו, הפה יטהור, קדוש, לא משקר, לא משנה, לא לשון הרע, לא חילול, לא ניבול פה, מה שהוא מבטיח הוא מקיים. שימו לב, לא יחל דברו, אם הוא לא יחלל את דברו, אז הקדוש ברוך הוא יסדר, ככל היוצא מפיו יעשה, מה שהוא יוציא מהפה יתקיים. וזה לכל אדם ואדם, כמה שהפה שלך יהיה שמור, התפילות יתקבלו, הברכות יתקיימו. עכשיו כדאי שתדעו רבותיי, זה לא רק לגבי נדרים ושבועות, זה חמור מאוד, אבל ללמוד מכאן, לא יחל דברו, אל תחלל את המילה שלך, אלא ככל מה שעושה, ככל היוצא מפיו יעשה. שימו לב, החפץ חיים, אתם יודעים שכל רגע היה יקר אצלו, כל רגע, הכל מחושב, הכל מחושב. בליל יום הכיפורים היה עושה חשבון, הוא פעם לא זכר 10 דקות במשך השנה מה הוא עשה, הוא לא הטריד אותו 10 דקות מה הוא עשה. כל רגע היה פנוי לתורה. אבל עם כל זה היו תקופות שחודשים שלימים הוא לא למד. כשיצאו הספרים שלו, ישב בבית הדפוס והיה עובר דף דף, שלא יהיה קרוע, שלא יהיה מטושטש, שלא יהיה חסר, שלא ייכשל באבון גזל. כמה אתה צדיק וכמה אתה רוצה ללמוד תורה, אוי למי שנכשל בגזל. לא מדבר גזל ממש, גוזלים, גונבים. אם אתה מוכר ספר, חסר דף, מטושטש דף, גזל. הוא בזבז חודשים שלימים לבל ייכשל בגזל. אחרי זה הילדים שלו כבר עזרו לו. פעם הוא ביקש מביתו, קרולה ציפור, אני ראיתי אותה, זכיתי לראות אותה בזקנותה לפני פטירתה זכיתי לראות אותה. כשהייתה צעירה, החפץ חיים אמר לה, ציפורה, תעזרי לי. שם על השולחן, הוא אמר, יש לי 5 סטים, תעשי לי טובה, תבדיקי לי
חמש סטים משנה ברורה. אתם יודעים משנה ברורה? כל סט שישה ספרים. כל סט שישה ספרים. חמש סטים, 30 ספר. ציפורה, תעשי לי טובה. ציפורה, תעשי לי טובה. תעשי לי טובה. תבדקי לי חמש סטים. אז היא אמרה לו, אבא, אבא, עכשיו אני רוצה ללכת לחברה, אחרי שאני אבדוק. מלא, תבדקי עכשיו. אז היא אמרה לו, אבא, אמרה לו חפש חיים, אבא, אחרי שאני אחזור מהחברה, אני אבדוק אפילו 13 סטים. אמרה, טוב, תלכי. הלכה. כשהיא חזרה מהחבירה, היו על השולחן 13 סטים משנה ברורה, אתם יודעים חשבון? 13 כפול 6, 78. אמרה לו, אבא, לחופץ חיים, אבא, אבל אתה אמרת 5 סטים. אמר, אבל את אמרת 13. את אמרת שתחזרי מהחבירה, תבדקי אפילו 13, תבדקי 13. איזה חינוך, איזה חינוך. לא יחל דברו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. אמר 13, אין משחקים. מה זה? אחרי שאני אחזור מהחבירה, אני אבדוק אפילו שלא, מה זה? מה שלא עשיתי בדיקי שלא? שמעתם, שמעתם. יותר מזה. יותר מזה. תלמידו המובהק של החפץ חיים היה רבי אלחנן וסרמן. גאון עולם, היו בטוחים שהוא ימשיך דרכו, אבל הוא נהרג בשואה. דרך אגב, הוא... היה לו רישיון לצאת, סידרו לו לצאת, הוא לא רצה לצאת, הוא רצה להישאר עם התלמידים שלו. ולפני שהוציאו אותם להריגה, אז הוא לימד אותם את דיני קידוש השם, וכולם ברכו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקדש שם שמיים ברבים. הוא לא רצה, הוא היה יכול לצאת ונשאר עם כולם, ונהרגו בשואה. פעם הוא ביקש מיהודי שילך לעשות חסד. איזה משפחה ענייה שהביא להם אוכל. ואתם יודעים, מאז ועד היום התירוצים לא השתנו. כשאחד מבקשים ממנו לעשות טובה, מה התירוץ מספר אחד? או אין לי זמן, אין לי כוח, אין לי כוח. לאחר מספר שבועות הוא חזר לעיר הזאת וראה את הבן אדם שוכב באפיסת כוחות, מה שנקרא יום מונו. אני יודע אם יש מחלה היום שלא תדעו מונו, אפיסת כוחות, הוא שוכב. הוא אומר לו, רבי, רבי, תן לי ברכה, אני חלש. אמר לו, אתה זוכר שאני ביקשתי ממך שתלך לעשות חסד עם המשפחה ואמרת, אין לי כוח? מה זה אין לי כוח? היית בריא כמו שור. מה זה אין לי כוח? לא, אמרת, אין לי כוח, אז כדי שלא תהיה שקרן, אז הקדוש ברוך הוא ישכיב אותך. הנה, אין לך כוח. אין לך כוח. אין לך כוח. אין לך כוח. מתי מילים זה לא משחק. מילים זה לא משחק. אין לי כוח, הוא שרה בלי כוח. ואני אומר לכם עכשיו, רבותיי, דבר מדהים. מה, שנבין מה זה מילה? שנבין מה זה מילה? מי שירצה יראה את זה בשולחן שבת, יפה. ועד שבת יגיד את זה לאחרים, כי היום רק יום שני. מה זה מילה? אחים יקרים, תפתחו בנביא. בנביאים ראשונים. מלאכים ב' פרק י'. אתם יודעים שאחאב היה מלך ישראל, אחאב היה מלך רשע מרושע, עבד את כל העבודות זרות. בזמנו היה יהוא מלך צדיק, מלך יהודה, ויהוא הרג
70 בנים של אחאב, כולם היו עובדי עבודה זרה. אז הוא הרג 70 בנים של אחאב, ואחרי זה הוא רצה גם לחסל את כל עובדי הבעל, את כל נביאי השקר. אבל הוא היה צדיק, הם יברחו ממנו. מה הוא רוצה? הוא רוצה לתכנן, לעשות תרגיל, להזמין את כולם לאסיפה, וכולם, כל נביאי השקר, כל נביאי הבעל, כולם יהיו בבית, כל עובדי הבעל יהיו בבית, ואז הם יתעשו בבית, הוא יהרוג את כולם. אבל מכירים אותו צדיק, אז מי יבוא אליו? אז הוא הכריז, התקלקלתי, איך אומרים היום, חזרתי בשאלה, אני כבר לא צדיק, גם אני עובד את הבעל. שימו לב את המשפט שהוא אמר. הוא אמר, אך, הוא פרסם, אחאב עבד הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה. פרסם, אתם יודעים, גמר, אני כבר לא דתי. אני כבר לא דתי, אני כבר עובד עבודה, זה רק כמוכם. אני מזמין את כולם לאולם לבוא. סמכו לי שואלים, הוא איתנו, הוא איתנו. כי הוא אמר, אחאב עבד הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה, אני אעבוד את העבודה זרה יותר מאחאב. קרה. כולם באו, כולם באו, התאספו. וכשכולם באו, עשה סימן לחיילים שלו, הופ! באו, נכנסו, הרגו את כולם. הרגו את כולם. את כל עובדי הבעל, יהוא הרג. אחים יקרים, אתם יודעים מה קרה בסוף? יהוא נהיה עובד עבודה זרה. יהוא, הוא התכוון לשם שמיים. אבל היות שהוא הוציא מהפה, אחאב עבד הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה? וכתוב עליו שהוא עשה את הישר בעיני השם, תנים אז מילים, הוא עשה את הישר בעיני השם, אבל היות שבסוף הוא כך אמר, אומר, תפתחו את הגמרא במסכת סנהדרין דף קב, אמר אביי, ברית כרותה לשפתיים, ברית כרותה לשפתיים. אמר יהוא יעבדנו הרבה, נהיה עובד עבודה זרה. אמנם הוא זכה לשכר גדול, היות שהוא החריט 4 דורות של מלוכה של אחאב, את עומרי אבא שלו ואחאב ובן מנרד, הוא זכה 4 דורות של מלוכה, אבל הוא עצמו נהיה עובד עבודה זרה. ברית כרותה לשפתיים, אחים יקרים. אה? כן. מה זה מילה? ולא יימצא במחנה שלנו. אחד אומר, אחד עייף. אני מת לישון. אני מת לישון, הקדוש ברוך הוא יכול לסדר לך את זה. אפשר לסדר לך את העניין. אני מת לאכול פלאפל. ראיתם מת אוכל פלאפל? מה זה הדיבורים האלה? אדם אחד שלום, תדעו לכם, רבותיי, אני אומר לכם נביא ואני אומר לכם גמרא. אדם אומר, אני מת לישון, איזה חום, אני מת, אני מת, איזה חום, אני מת. אפשר לסדר לו איזה ברית כרותה לשפתיים? אמר, אני מת? זה סיבה שיכול להיות שהוא ימות. ואני מדגיש, למרות שיהוא התכוון לטוב, אני בא משיעור, אנשים אמרו לי, הוא התכוון לטוב, באמת התכוון לטוב. ובאמת זה היה פטנט, והוא הרג, הוא החריט את כל נביאי הבעל, את כל עובדי הבעל.
אבל אף על פי כן היות שיוצאים מהפה, מה הוא כן יכול לעשות חוץ מהתרגיל? חסרים תרגילים? לא תרגיל כזה. גא, אתה לא יכול, אל תעשה. לא עליך המלאכה לגמור. שאלו אותי איזה מזה. הוא שאל, מה הוא יכול לעשות? שימצא פטנט אחר. ואם הוא לא מוצא פטנט, לא, אל תעשה את זה. אבל? מעבירות, אי אפשר לעשות מצוות על די עבירות. ולסיום העניין הזה, בהמשך, יש להם בפרשה, ואת בלעם בן באור הרגו בחריף. ואת בלעם בן באור הרגו בחריף. אני אכפת לי איך הרגו את בלעם, ברוך השם. הרגו את הרשע הזה מצוין, כן יבדו כל עברך השם. למה התורה צריכה לכתוב ואת בלעם בן באור הרגו בחרב? אכפת לי במה הרגו אותה. רשי. תראו את הרשי, רבותיי, רשי. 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 רשי, בחרב. הוא בא לישראל והחליף אומנותו באומנותם. שאין נושאים, אני קורא, מי שרוצה לראות, פרק למד א', הלו, פרק למד א', פסוק ח', פרק למד א', פסוק ח'. הוא בא לישראל והחליף אומנותו באומנותם, שאין נושאים אלא בפיהם, ועל ידי תפילה ובקשה. ובא הוא ותפס אומנותם לקללם בפיו, אף הם באו עליו והחליפו אומנותם באומנות האומות שבאים בחרב, שמה בעל חרבך תחיה. אחים יקרים, יש כאן לימוד אדיר. אחים יקרים, יש כאן לימוד. אנחנו הכל כל יעקב. יש לך בעיות? יש בעיות? אין כוחנו אלא בפה, אנחנו לא נבשע בשום דבר. לא נבשע לא בכסף ולא בכוח. ולא בצהל. אין כוחנו אלא בפה, תשמעו את הרשי. שאין נושאים אלא בפיהם, ועל ידי תפילה ובקשה. רשי מלמד כאן שני דברים, על ידי תפילה ובקשה. הגויים? הלכה בחת יחיד, הלכה בחת יחיד. בלעם רוצה להרוג אותנו? שיהיה גבר! שיבוא עלינו בחרב. הוא גוי, תבוא עם חרב. מה הוא עשה הרשע הזה? בא בפה. עזב את החרב, ובא באומנות שלנו. האומנות שלנו זה פה. אז בלעם, במקום להרוג את עם ישראל בחרב, בא בפה, לקלל. אתה החלפת? אז גם אנחנו כלפיו החלפנו, ולכן אנחנו חיסלנו אותו בנשק שלו, לא בפה שלנו. בן בלעם בן באור הרגו בחרב. למה? כי הוא החליף, גם אנחנו החלפנו. מה אומר על זה החופץ חיים? מכאן ללמוד הכלי אומנות שלנו זה הפה. היום לא משתמשים הרבה בחרב, אבל מי שהם משתמש בחרב, הגיבורים, גיבורים שהם משתמשים בחרב, אתם יודעים איך שומרים על זה? מצחצחים אותו, מחדדים אותו, שומרים עליו. למה? שיגיע הזמן להשתמש בחרב, שיהיה חד וחותך ו... שומרים אותו ומשמנים אותו ו... למה? כי זה כלי האומנות של הגיבור. אומר החפץ חיים,
הכלי אומנות שלנו, הכלי, אנחנו, כמו שהגיבור צריך את החרב להרוג את האויב, כך אנחנו נושאים רק בפה, אחים יקרים. זה הכלי אומנות שלנו, שיציל אותנו לבריאות, לפרנסה, לשילוחים, להרוג את האויב. הכלי אומנות שלנו זה הפה, אין משהו אחר. אז כמה צריך לשמור את הכלי אומנות הזה? שיהיה נקי, מצוחצח, לא כללות ולא מילים לא יפות. ולמדנו כאן, מי ששמע מההתחלה, שמור אפילו סתם מילים. אבא, אמרה הבת של החופץ חיים, אחרי שאני אחזור מהחברה, אני אבדוק 13 שנה, נבדקי 13. אך אב עבד הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה. הוא היה צדיק שהפסוק מעיד עליו שהוא עשה את הישר בעיני השם, ולבסוף נהיה עובד עבד הזר. כי כך אמר יהויים, שמו, זה הפה שלנו, ידעו לכם עובדה. כמה שהפה יהיה נקי, כמה הפה יהיה טהור, כך כל אחד יוכל להביא על עצמו ועל כלל ישראל ישועה. עכשיו רבותיי, נראה עוד דבר. אתם יודעים שבעל יכול להפר נדרי אשתו רק ביום שמו. רק ביום שמו. עד השקיעה. לא 24 שעות. אם היא נדרה, היום ב-12 בצהריים. 12 בצהריים, מן אדם, אני חודש שלם לא אוכל את הבטיח. עד רבע לשמונה, עשרה לשמונה, שיעה. עד השיעה, ביום שמו. אז יש כאן שני דברים. אז קודם כל, אז אחד נדרה, ביום שמו, הוא שמע, והוא יכול עד השיעה, עשרה לשמונה. הוא בא ב-9, רבע ל-10, בא לאשתו, אומר, מופר לך, מופר לך, מופר לך. מה? מתי שבא? לפני שקיעה? בטח. אז זה לא... לא מועד. אז היא אומרת לו, מה אתה מדבר? מה אתה אומר לי מופעלה? אני למדתי אצל הרב יוספי. הוא אמר לא מועיל, רק עד השקיעה. הוא לא יודע, וזה גם אני למדתי, גם אני יודע. אפשר, בסדר, בסדר, בסדר. מופעלך, מה שאני גם יודע, מופעלך, מופעלך, מופעלך. מי אוכלת? מי אוכלת? על מי האבון? על הבעל. על הבעל. הוא אומר טוב, אך יש הבדל, ודאי שאבון על שניהם, רק עליה אבון בשוגג, הוא איתה אותה, היא אמרה אסור, והוא אומר לה אני יודע, והוא אמר לה מופעל והיא אוכלת, יש לה אווירה בשוגג, כמו כל אווירה בשוגג, הוא איתה אותה. אבל הוא הפושע הזה, הוא יענש במזיד, הוא יחטיא אותה. אחים יקרים, יש כאן רש"י מפחיד. יש כאן רש"י מפחיד, מי שיש לו חומש, יסתכל, בכלל כדאי, מי שרוצה, יש פעם שאני מראה את הרש"י, כדאי לראות ברש"י, כדאי מי שיכול יישב עם חומש, יראה דברים יפים ברש"י. רש"י אומר, ואי פסוק תזיין, פרק למד, פסוק תזיין. ואם אפר יפר אותם אחרי שומעו, ונשא את אבונה. בפסוק תזיין. ואם אפר יפר אותם אחרי שומעו, ונשא את אבונה רש"י. הוא נכנס תחתיה, הוא נכנס במקומה. למדנו מכאן
שהגורם תקלה לחבירו, הוא נכנס תחתיו לכל אנשים. פחד פחדים. הגורם תקלה לחבירו, הוא נכנס תחתיו לכל אנשים. אז זה אמרתי דוגמה לנשים ובנות שלא הולכות צנוע וגורמות תקלה שמסתכלים יתענש, הוא יענש ויתענש בעונש של כל אחד ואחד. אחד יושב ומספר לשון הרע, יושב מכשיל כמה וכמה אנשים, הוא גרם להם תקלה לכולם בסיפור לשון הרע במחלוקת, הוא גרם תקלה, הוא יישא בעוונם. הוא נכנס תחתיהם. מכאן שהגורם מפחיד, מכאן שהגורם תקלה לחבירו, הוא נכנס תחתיו. אבל צריכים גם להגיד את הטוב. מרובה מידה טובה ממידת פורענות. פי 500. אם אחד יחזיר מישהו בתשובה, הוא לימד אותו לבוא לבית הכנסת, הוא לימד אותו דיני לשון הרע, הוא הולך לשיעורי תורה. אז מי שמלמד את חברו, הוא נכנס תחתיו לכל המצוות. מה אפשר לזכות? מה אפשר לזכות? מה אפשר לזכות? אתם דרשי, הגורם תקלה לחברו? הגורם תקלה לחברו? אחד מעריך ב-18, אחד מעריך ב-18. מכל מי שמעריך ב-18, עמוד על יד הקיר. אסור לפשור, עושה שלום, עומד הצדיק הזה. אנשים עוברים, אנשים עוברים. עושים עושה שלום, עוברים. הגורם תקלה לחברו, הוא נכנס תחתם. הוא יענש. גם הם יענשו, אסור להם ללכת. אבל הוא יישא בעוון כולם. עכשיו תראו דבר מעניין, חיים יקרים. התורה נתנה רשות לבעל להפר נדרי אשתו. אומרת התורה, ואם הפר יפר אותם, ואם הפר יפר אותם אישה ביום שמו, כל מוצא שפתיה לנדריה ולישר נפשה, לא יקום. למה? אישה הפירן והשם יסלח לה. הבעל הפר והשם יסלח לה. וכאן נשאלת שאלה אדירה, מה היא צריכה סליחה? הבעל הפר? התורה הרי נתנה אפשרות לבעל להפר נדרי אשתו, והוא שמע, והוא אומר, מופר לך, מופר לך, מופר לך, העניין חלק. בסדר? מה אני יכול להפר נדרי אשתו? הוא נביא הבעל שהוא יכול להפר לה הכל, כבוד הרב? הוא נביא הבעל שהוא מפר לה הכל? נביא הבעל? הוא כבר יש לו רוח הקודש, הוא מפר לה על הכל? נדרי עינוי נאו, לא צריך שזה נביא. התורה וגם לא כל הנדרים, נדרי עינוי נפש, היא אמרה, אני חודש לא אוכל את הבטיח, זכות הבעל, אני חודש לא אוכל את בשר, זכות הבעל, התורה נתנה רשות לבעל, מופר לך, מופר לך, מופר לך, אין נדר, יכולה לאכול חופשי חופשי. ואז אחים יקרים, אני שואב פצצה. אישה הפירם, הבעל לפר, הכל חלל. אז מה זה מה השם יסלח לה? מה השם צריך לסלח לה? מה השם צריך לסלח לה? מה השם צריך לסלח לה? התורה, סליחה, התורה נתנה, חבל לזמן, התורה נתנה רשות לבעל להפר, אז הוא הפר, אז היא חלקה. אז מה זה מה השם יסלח לה?
תשמעו טוב, כי על הפסוק הזה רבי עקיבא בכה. רבי עקיבא בכה. רבי עקיבא בכה על הפסוק הזה. יש כאן דבר מפחיד. מה מדובר? למה היא צריכה סליחה? היא עמדה במטבח. אמרה, אני נודרת נדר, חודשיים אני לא אוכלת אבטיח ולא בשר. הבעל בא, היא אומרה את זה במטבח, הבעל בסלון, שמע את המסכנה שלו, שכך היא נדרת, אמר, מופר לך, מופר לך, היא לא שמע, היא לא שמע. היא לא שמה, אבל מיד, מופר לך, מופר לך, מופר לך, אין נדר, כל חנן. אבל היא לא שמה את זה, היא לא שמה. אותו ערב, היא הולכת לביקור אצל אמא שלה, ואמא שלה מוציאה מהפריג'דר הבטיח, מתור, קר, בלי גרעינים, וזה, טעים, שכה מכל העניין, שכה מכל העניין שהיא נדרה נדר, הרי נדרה נדר שהיא תוכל לבטיח. והבעל הפר, אבל היא לא יודעת שהוא הפר, כי היא לא שמעה. שמעה, שכחה מכל הסיפור. עושה בור הפרי הזה, מה אוכל את הבטיח? יש לה אווירה או אין לה אווירה? יש לה אווירה או אין לה אווירה? זה נקודה. רבותיי, אבל הבעל הפר, למה יש לה? הוא לא יודע שהפרו לה. זה קיים הרי. לא יודע שהפרו לה, שנדר קיים עדיין. אסור לה לאכול. והיא לא הבין ידיעתה. ברור. הבין ידיעתה אחר כך. אין לה אבון, אבל צריכה קורבן בגלל שהיא נדרה. תראו השאלה. הוא יצא להשמיע לה. יש כאן עדין מאוד. יש כאן עדין מאוד. אין לה אבון של עברה על הנדר, כי הבעל הפר לה. אין נדר. אבל היא לא ידעה. איך את אוכלת? איך את אוכלת? היא לא ידעה שהבעל הפר לה. רבי עקיבא שהגיע לפסוק הזה, בחר, רבותיי, אמרתי, אם תהיה לי זכות, תראו את זה לאחרים. קודם, דברי תורה צריכים להיות מתוקים מדבש. כתוב, אם אתה לא יודע להגיד, אל תגיד. תלמד טוב, תחזור על זה. תציג קודם את השאלה. הבעל הפר לה. והתורה נתנה רשות לבעל להפר. אז אם הבעל מפר, שמע השם יסלח לה. אין לה שום אווירה. זאת השאלה. אומר רש"י, רש"י הרגיש בזה. והשם יסלח לה, בשמה יסלח לה? הכל חלק. במה הכתוב מדבר? באישה שנדרה בנזיר. טוב, נזיר זה רק דוגמה על יין. זה באבטיח. ושמע בעלה. והפר לה. והיא לא ידע. היא לא שמעה שהוא הפר. היא לא ידע שהוא הפר. שהוא אמר בסלון, מופר לך, מופר לך. היא לא ידע. והולכת לאמא שלה, משותה יין או אבטיח. זוהי שצריכה סליחה, ואף על פי שהוא מופר. אין לה עבירה, אין לה עבירה שהיא עברה על הנדר. כי היא נדרה שהיא לא תאכל, והתורה נתנה רשות לבעל להפר, והבעל אמר מופר, והנדר מופר. אבל היא כשלעצמה מה שהיא חושבת לפי מה שהיא סבורה, היא כן חוטאת, כי היא לא ידעה, למה את לא נזהרת? אומר רש"י, ואם... על זה רבי עקיבא בכה. זה מה שהרב קורא? ואם בפסוק ו', סוף פסוק ו'. וזוהי שצריכה סליחה, ואף על פי שהוא מופר. ואם המופרים צריכים סליחה, קל וחומר לשאינן מופרים. אם המופרין, הבעל הפר את הנדר, אמר מופר ונדר, גם על זה היא צריכה סליחה.
כי לא ידע שהוא הפר. איך את לא נזהרת? אז אלה שאינם מופרים, על אחת כמה וכמה, כמה צריכים להיזהר. עכשיו רבותיי, נראה עניין אחר. אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו להילחם, לצאת להילחם במדיין. ידבר השם משה למור, שני, פרק למד א', נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחת הספר עמך. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו, לך תנקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים שהכתירו אותנו, אחר תעשה בלמך. הבטחה, מתי הוא ימות? רק אחרי מלחמת מדיין. מה אדם לא ייתן היום בשביל לחיות עוד יום, בשביל לחיות עוד שנה? משה רבינו יכול לעשות איזה קטן. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אחרי שתלחם במדיין תמות, תדחה את המלחמה 20 שנה ותחיה. משה רבינו, כמה תורה הוא ילמד וכמה תורה הוא ילמד וינהיג את עם ישראל. תדחה את המלחמה במדיין 20 שנה ותחיה עוד 20 שנה. משה רבינו, מיד הפסוק הבא, וידבר משה אל העם לאמור, החלצו מאיתכם, מהר, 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 החלצו מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו על מדיין, לתת נקמה השם במדיין. מהר, זירז את כולם, לצאת למלחמה נגד מדיין. האם משה רבינו הולך לאט, שמה, תבין, תבין. כמה תגמור את המלחמה מהר, תמות מהר. תתחיל את זה, כמה שנים תחיה. משה רבינו אומר, אני לא צד בדבר. רצון האלוקים להינקם במדיין, זה רצון האלוקים? מיד! החלצו מאיתכם אנשים לצבא. היי, הוא ימות מהר? אני אמות. איפה זה במשנה באבות? איפה זה במשנה באבות? בטל רצונך מפני רצונו. יש לך רצונות? רצון האלוקים! להינקל במדיין הרשעים האלה. היי, אני אמות, אני אמות. בטל רצונך מפני רצונו. שמעתם? שמעתם? ומשה רבינו ימות מהר, מיד אחרי המלחמה הוא ימות. זה רצון האלוקים. החלצו מאיתכם אנשים לצבא מיד. נו, חיים יקרים, אולי זה ילמד קצת אותנו, אולי זה ילמד קצת אותנו. קשה לקום בבוקר לתפילה, אבל רצון האלוקים שתקום, תדעו לכם רבותיי, אני לא רוצה עכשיו להאריך בזה, תדעו לכם, זה בדוק, אני אומר לכם, כל הצלחת היום תלויה בתפילת שחרית מסודרת, יפה, מההתחלה ועד הסוף, בנחת, לאט. זה סגולה בדוקה להצלחה על כל היום. זה סגולה בדוקה של רבינו תנאי בשיץ. אותו היום, שאדם מתפלל שחרית, לאט, במתון, מההתחלה ועד סוף, ובעיקר בשיא של קריאת שמע ועמידה, אותו היום יצליח בעסקיו, הלו, ואין מה לומר שיצליח בתורתו, באותו יום שלא התפללתי כראוי, תורתי נעשית קרעים קרעים, ולא כיוונתי עלי ועד הלכתה, דיו לכם. כל היום לא טוב, כל היום לא התפללת טוב, הוא חשב שדרמיה, הוא ישן עוד קצת, ישן עד חצי שעה מהר, אז מי מהר, מי לא מהר בבוקר, ואז התפילה מזולזלת, לא הולך לו כל היום, עצבני, הפסיד כאן, פנצ'ר כאן, לא הלך כאן, את מי שהוא רצה לפגוש, הוא לא פגש, ולא הצליח בזה, הוא לא מבין! משה רבינו יכול עוד לחיות 20 שנה, אבל רצון האלוקים להילחם במניין, הוא מיד ימות, בסדר. נו,
אז לא הגיע הזמן שאתה תתעורר. נכון עוד עייף, נכון עוד רוצה לשנות, אבל רצון האלוקים שתקום, תפלל טוב. לימוד גדול, לימוד גדול. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, מכאן. אתם יודעים שבסוף משה רבינו לא הלך למלחמה. משה רבינו לא נלחם במדיין. הוא שלח את פנחס, הוא לא הלך. שמעתם? וישלח אותם משה אלף למטה לצבא, אותם, ואת פנחס בן אלעזר הכהן לצבא, אוכלי הקודש, וחצוצה תורה בידו, ומשה רבינו לא הלך. האלוקים ציווה. אז אומר, רצון האלוקים להינקם במדיין, מיד לחסל אותם. אבל אני עצמי לא יכול ללכת. אני קיבלתי מקלט מדיני במדיין, כשפרעה רצה להרוג אותו. והברח משה מפני פרעה, והגיע למדיין, שם הוא ניצל, בור ששתית ממנו מים, אל תזרוק עליו, אל תזרוק בתוכו אבן. אני קיבלתי הצלה במדיין, אני לא יכול להילחם איתם. על זה רצון האלוקים רק לעשות את המלחמה, ועל זה הוא שלח את פנחס עם כולם ונלחמו בהם. אתם יודעים מה זה? כמה פעמים שכנים אוהבים זה לזה, כמה פעמים עשו טובות אחד לשני, פתאום איזה סכסוך, ביקשו פעם, האישה ביקשה שהיא תשמור על הילדה, היא רצחה לרוץ לקופת חולים, הם ביקשו איזה הלוואה ולא נתנו, ברוגז! עשרות שנים גרים ביחד, איזה טובות עשו, פעם אחת זה, שוכחים את הכל, אל תהיה כפוי טובה. משה רבינו, למרות שהקדוש ברוך הוא מצווה להילחם במדיין, אבל אני קיבלתי טובה במדיין, ניצלתי במדיין, אני לא יכול להכות אותם. שלח את פנחס. גם אצל זוגות, איש ואישה, טובות ועוזרים. פעם איזה מילה, איזה מה, ברוגז, מסוסחים, שוכחים את הכל, מה קרה? מה קרה? ודיברנו על זה, מי שזוכר, בפרשת וערה, שמשה רבינו לא יקה את היאור, אל תהיה כפוי טובה. היית ביאור, בן 3 חודשים, ועכשיו יוצאים ממצרים, משה רבינו בן 80. בן 80, צריכים להכות את היאור. לא משה, אתה תקה את היאור. אתה ניצלת ביאור, מתי? לא בשבוע שעבר. לפני 80 שנה. לפני 80 שנה. אז ניסעת ביום. אל תקה, אתה משחית את המידות שלך. איש, אישה, שכנים, סכסוכים, שכחת הכל. מה זה? שמעתם? משה רבינו לא הולך למלחמה. לא יכול, אני לא יכול. הקדוש ברוך הוא לא מתכוון שאני... הקדוש ברוך הוא מתכוון שאני אסתדר את המלחמה. אבל אני לא יכול ללכת. אני קיבלתי טובה במדיין. עכשיו, רבותיי, תראו דבר מעניין. שמצווה להסביר את זה. כתוב שהוא שלח אותם אלף למטה, 12,000 חלוצי צבא. אז הלכו אלף מכל מטה, יחד 12,000. כתוב במדרש, לא אלף, כתוב במדרש 3,000. מכל שבט 3,000. היה מדרש לא יכול לחלוק על התורה? בתורה כתוב אלף למטה, יחד 12,000. במדרש כתוב מכל שבט 3,000 כפול 12, 36,000. במדרש כתוב 36,000. מדרש לא יכול לחלוק על התורה? אלא מה שכתוב בתורה, אלף למטה, נכון, אלף למטה, 12,000 חלוצי צבא, נכון? ומה שכתוב במדרש, 3,000 חיילים, 1,000 על הכלים, חיל הספקה, כל מה שצריך, לעזור למלחמה, ו-1,000 לתפילה.
אז זה לא סותר, זה לא סותר. אלף, כמו שכתוב בתורה, אבל מכל שבט יצאו 3,000, יחד 36,000, עוד 1,000 על הכלים, ועוד 1,000 מתפלל. נשאלת השאלה, אחים יקרים, נשאלת השאלה, מה צריכים 1,000 מתפללים שיצאו לשדה הקרב? יתאספו בבית הכנסת, תהילים של המעלות, תסיינה אל הערים, מעין יבוא עזרי. מה צריכים לצאת למלחמה? על כל שבט ושבט, כנגד 1,000 חיילים, היו 1,000 מתפללים. מה צריכים לצאת למלחמה? מתפללים. יתפללו בבית הכנסת, בישיבות, יעשו תהילים. אלא, אחים יקרים, הכוחי ועוצם ידי של האדם כה גדול, אדם תולה את כל ההצלחות בעצמו. אני עשיתי, אני ניצחתי, אני חכם, אני מבין, אני. אם הם לא יראו 1,000 מתפללים, הם לא ישמעו, הלוחמים, אם הם לא ישמעו בשדה הקרב שיר למעלות, תשא עינה ילה הרים, עין יבוא עזרי, עזרי מהם, אדוני יעשה שמיים בארץ, הם יגידו, אנחנו ניצחנו. אז הם צריכים, כוחי ועוצם ידי, הם צריכים לראות מתפללים, ולמרות שלמלחמה הזאת יצאו רק צדיקים. אתם יודעים שמי שדיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, מי שדיבר בין השתבח ליוצר, אלה נשארו בבית. מי שעשה כזאת אווירה לא הלך למלחמה. איש הירא ברך הלבב, הוא ירא מהאווירות שבידו. אז מילא לא היו יוצאים למלחמה, רק צדיקים. וגם צדיקים, הפחד הוא של כוחי ועוצם ידי, ולכן היו צריכים לראות 1,000, על כל 1,000 לוחמים, 1,000 מתפללים. בכל דבר ודבר, אחים יקרים, בריאים, ברוך השם באנו לשיעור, כולנו בריאים. אדם לקח לעצמו בריאות, כמה אנשים שוכבים בתי חולים. איך הגענו? אתה עשית משהו? תגיד. מה אדם יכול לעשות למען הבריאות שלו? אז אתה מבין שהכל מתנת שמיים? כך אדם צריך לדעת שכל דבר ודבר שיש לו, כל הצלחה ובכסף ובשידוכים ובכל מה שזה רק ממנו. ודוגמה לזה לקראת סוף הפרשה, תראו איך מתאים. לא יודע אם שמתם פעם לב. אני את הפרשה ברוך השם מטוש, כבר עשיתי שנה מגרעת, תרגום, מסעה עדיין לא, תראו דבר נפלא. אתם יודעים שבני גד ובני ראובן ביקשו נחלה מעבר לירדן. ומשה רבינו בהתחלה פחד שאולי הם יעשו בלגנים, שהם שוב יגרמו לעם להישאר במדבר. ואחרי זה הוא מסכים איתם. אם הם יעברו חלוצים, שימו לב. ויקשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקנה, פה ורים לטפינו, שימו לב. ואנחנו, זה בפרק ל"ב פסוק י"ז, אחים יקרים, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל, שימו לב, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל עד אשר אם הביאונו מן מקומם וישב תפין ברי המבצע מפני יושבי הארץ. שימו לב, הם לא מכניסים כאן מילה את הקדוש ברוך הוא. הם לא מכניסים כאן את הקדוש ברוך הוא. הם אומרים ואנחנו נחלץ חושים לפני, אנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל. ואז עכשיו תשמעו את המילים של משה רבינו, ואמר עליהם משה, אם תעשו את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם למלחמה, הלאה, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני השם,
הלאה, ונכבשה הארץ לפני השם, אז קבלו את הארץ. והם הבינו מה הוא דיבר, אז אחרי שהם אמרו לו, בעבדיך יעברו כל חלוץ צבא לפני השם למלחמה. הם הבינו את מה שהוא אמר להם. בהתחלה תלו, אנחנו אחד לשם. הם אמרו, לא, זה רק אם לפני השם, נכבה הארץ לפני השם, לא, אדם לא עושה שום דבר לבד. ואז הם הודו והם אמרו, בעבדיך יעברו כל חלוץ צבא לפני השם. לדעת הכל ממנו, בכל דרכיך דעיו. מי קיבל נחלה מעבר לירדן? מי? גד מנשה. גד ראובן וחצי שבט מנשה. זה כולם יודעים. רבותי, אתם רוצים לשמוע דבר מעניין, מה שאנשים שמעו תורה 70 שנה ו-80 שנה ולא הרגישו ולא ידעו? כל הדו שיח שיש בין משה רבינו לשבטים שביקשו נחלה מעבר לירדן, אתם יודעים מי היה הדו שיח? רק גד וראובן. חצי שבט המנשה לא מוזכר אפילו פעם אחת. כל הדיבורים שביקשו נחלה מעבר לירדן, פעם אחת לא מוזכרים חצי שבט המנשה, רק גד וראובן. כל הזמן וידברו, אני קורא לכם איך התחילו, ומשנה רב היה לבני ראובן ולבני גד, לא מוזכר מנשה. ואחרי זה משה רבינו מדבר איתם, ויאמר בני גד ובני ראובן על משה, ויסב להם משה, ויאמר משה עליהם, אם יעבו בני גד ובני ראובן איתכם את הירדן, לא מוזכר אפילו פעם אחת חצי שבט המנשה, רק גד וראובן. רק בסוף כתוב, הפעם הראשונה והאחרונה שכתוב, ויתן להם משה לבני גד ולבני ראובן ולחצי שבט מנשה בן יוסף את ממלכת סיחון מלך האמורי. הוא נתן להם, משה רבינו נתן לחצי שבט המנשה. הם לא ביקשו בכלל, הם לא ביקשו והם לא בעניין, הם לא באו אליו והם לא ביקשו, ופתאום הוא נותן להם. אומר הנציב מוולוז'ין שחצי ששבט מנשה היו אנשי תורה, ומשה רבינו לא רצה ששבט ראובן וגד יהיו מעבר לירדן בלי אנשי תורה. מי ישמור אותם? מי ילמד אותם? אז משה רבינו ביקש מהם, הם לא רצו בכלל. שגם הם היו אנשי תורה. ואז תשאל, למה חצי, למה לא כל השבט? ביקש מחצי שבט מנשה שהם יבואו איתם, ומי שיודע, הם קיבלו חלק אדיר, הם קיבלו חלק יותר גדול מכולם. חצי שבט המנשה קיבלו חלקים מאוד גדולים, הם לא רצו בכלל, הם לא רצו. רק משה רבינו רצה ללמד אותם ואת כל הדורות לא לגור במקום שאין תורה. אין תורה, אין מי שישמור, אין מי שילמד, לכן הם לא ביקשו והם לא בעניין, רק משה רבינו ביקש מהם שילכו. שזכיה לגאולה ברחמים, עם רבי ימין ומין, רב חנן מן הקש אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את פרה בניים תורה מצוות שאמר, עד ואין רפא זמן צדקה, יגיד תורה ויאדיר.